כן, אז רציתי לשתף אתכם בדברים שנכתבו על המפגש הזה בין יוון לבין ישראל. זה מפגש מורכב. למה הוא מפגש מורכב? כי היוונים בהתחלה הם היו למחצה עובדי עבודה זרה. והגזירות של אנטיוכוס התייחסו לעבודה זרה. הוא אסר על לימוד תורה ועל ברית מילה ועוד, ומי צלם בהיכל. זאת אומרת, מה שאנחנו מכירים כפילוסופיה וחוכמה יוונית, בימי החשמונאים זה עדיין לא בא לכלל זיקוק. חכמי יוון לקח להם הרבה זמן עד שהם השתחררו מהחשיבה הפרימיטיבית של העבודה הזרה. ולכן המפגש הראשוני עם יוון היה סביב זה, עם עדיין עובדי עבודה זרה. אז לכן נגיד שחנוכה זה מפגש בין החוכמה לבין הנבואה, לא מדויק. בהמשך זה נכון. בהמשך זה נכון, ואחד מהדברים שאומרים שבחנוכה נסתיימה בעצם תקופת הנבואה, שילה בית שני, וחכם עדיף מנביא. גם בישראל עוסקת הנבואה, זה עובר לרוח הקודש, עוברת לכיוונים אחרים, וההשתנות הזאת היא במקביל לפריחה של החוכמה היוונית. החוכמה היוונית כשלעצמה היא נבחנת בשני היבטים. יש לנו בראשונים שראו בשיריים של עבודה זרה. למה? כי החוכמה היוונית מקדשת את הטבע. מקדשת את הטבע במובן המלא שמה שלא מוחש, מה שלא נראה, מה שאי אפשר לחקור אותו הוא לא קיים. זה כפירה. אז כנראה שגם חוכמתם יונקת ממקום מקום לא מספיק מדויק. ולא רק שהוא לא מספיק מדויק, בעיניים של טהרה ושל קודש הוא סותר. אז הייתה התנגדות בראשונים לחוכמת יוון. אבל יש גם, כמו הרמב״ם, שראו בחוכמת יוון את שיא הפסגה האנושית השכלית, שעל גבה אפשר לבנות את המושג של השראה ונבואה, שזה הפילוסופים לא הכירו. לא רק שלא הכירו, הם גם בזו לדמיון הזה, שכביכול יש נבואה, כך אומרים שאלכסנדר מוקדון נפגש עם שמעון הצדיק, וישעיהו, לא יודע. קיצור, יש כל מיני אגדות על דברים כאלה, שהפילוסופים שללו מכל וכל התגלות מלמעלה למטה, כי אצלם הכוח העליון שברא את המציאות הסתלק ממנה. וזה כאילו קרה בלא ידיעתו, בעל כוחו, אין השגחה, אין השראה. השאלה אם אפשר לעשות את ההפרדה. זו השאלה הגדולה. ויכול להיות שחלק מהראשונים שמאוד התנגדו לפילוסופיה, הם בעיקר חששו להיבט החינוכי שלה, ולא לצד השכלי שלה. הרמב״ם מאוד מאוד העריך את אריסטו ואפלטון ועוד, כאנשים בשלמות השכל האנושי. האם על זה רבנו תם חלק, על היכולות של אריסטו ועוד? או שבע, הוא אמר, מה לנו לדבר הזה? היות וזה מעורבב עם תפיסה של כפירה, אז לא הם ולא המונם לא רוצים להיות שייך לזה. בואו נראה כמה התייחסויות פה. מעניין. אגב, דווקא בזוהר, שבדרך כלל יש לו אמירות קשות נגד הגויים, מדבר הרבה על סעולת ישראל, על התומה שיש בגויים ועוד, הוא דווקא באחד המקומות כותב שהחוכמה היוונית היא קרובה לאורחא דממנותא. מעניין.
על כל פנים, המהר"ל שוודאי הושפע מספר הזוהר, כותב כך, כל עניין המלכות, שדבר על עכשיו מלכות יוון, כל מלכות זה שהיו מבקשים החוכמה, כמו שמובר מן היוונים, כמו שהתבהר, ולכן היו נותנים דעתם על התורה לבטל אותה מישראל. כי לא היו רוצים שתהיה החוכמה, בפרט שהיא יותר חוכמה ויותר עליונה מן החוכמה האנושית שהיה להם. לפיכך, האומה הזאת ביקשו שיכתבו להם חוכמה, חכמים התורה היוונית, ולכן המלכות הזאת לא היו מתנגדים לישראל רק מצד התורה השכלית. זה לא היו מתנגדים, אלא מצוות התורה האלוקית. וכך היה כל עניין המלכות השלישית לבטל מישראל מעלת התורה האלוקית וכל דבר אלוקי בפרט, שהיה רוצה האומה הזאת שלא יהיה חס ושלום ישראל מעלה אלוקית. אז לפי המהר"ל, עיקר המאבק עם היוונים היה סביב הנקודה של חוכמה ומת נבואה. ודווקא בגלל שהם היו חכמים, אז יותר דיבר אליהם הנושא הזה, הם היו יותר שייכים והחיכוך איתם היה יותר גדול. כי הם יכולים להיכנס להיכל. תראי, יש להם יד ורגל בחשיבה מופשטת. ודווקא זה, במה אתה מקנה? בדבר שהוא שייך אליך. אם הוא פחות ממך, אתה לא מקנה בזה בכלל. אז דווקא מדברי המהר"ל, מתוך שהוא מחדד פה, שהמאבק היה סביב הדבר האלוקי, אתה למד שבצד השכלי, הוא מעריך אותה. הוא אומר, היה להם את היכולות. אלא מה? הם התנגדו מאוד מכל וכל לחוכמה האלוקית. כך המהר"ל פותח את הדברים. אם דיברתי קודם על רבנו תם, תראו את לשונו. יש חוכמות משחיתות האמונה, כמו החוכמות החיצוניות, וחוכמת האפיקורסים וחוכמת הפילוסופים, פילוסופיה. רק ירחק מהם בכל כוחו. אז מה הטיעון פה? הטיעון הוא חוכמה המשחיתה אמונה. סבא, אז בעיה חינוכית. ככה גם רבי נחמן. רבי נחמן שהוא מתקיף את הרמב״ם על כך שהוא נותן בכלל את הבחורה לשכל, ובוודאי מקורות אפיקורסים, לדעתו זה טומאה אחת גדולה, עיקר השיקול שלו שזה סותר את האמונה. אדם אומר לא יכול שלא יהיה מושפע מהשיקוע של האפיקורסות והכפירה שנמצאת בפילוסופיה. לכן אתה לא יכול להפריד, זה הולך יחד. זה הטענה של רבנו תם, והולכים בדרכו. גם הרשב"א כותב כך. וכמה חכמים בעיניהם חשבו כי עלו למרום החוכמה. חשבו כי עלו ועמדו בסוד גדול ויעלימו מזולתם. ולא ידעו כי רחקו מן האמונה. כאשר יתחבר לאפיקורוס, תשחט אמונתו מעט מעט והוא לא ירגיש. כן המתעסק בחוכמת הפילוסופיה. אז באחד המקומות גם הרשב"א אומר שהייתה איזו גזרה כזאת לא ללמוד פילוסופיה, כי רבים חללים מפילה. אז הטענות הן טענות קשות במובן של יראת שמיים. לא במובן שהוא חולק על כך שיש פה חוכמה. הוא אומר, חוכמה המעורבת בחוסר אמונה היא בעייתית, והיא משפיעה על האדם, מעט מעט. זה לא שאתה תוכל ברגע אחד לשים לב ולעצור את עצמך. כל מיני מסרים סמויים נמצאים שהם קשורים לנושא של הכפירה. אבל יש גם גישות אחרות. רבי יצחק הרמה בא לעקדה, הוא כתב שהוא ילך בפירושו בדרך הפילוסופית, ונראה עוד לייחס כללות החוכמות לעצי הגן. עץ החיים הוא השפע האלוקי הנבואי, הוא תכלית הכל, אבל עץ הדעת הוא השכל הפילוסופי העיוני. אז הנה לנו הגדרה חיובית, הנושא של פילוסופיה, אלא מה? צריך להיות יחד עם עץ החיים, לא רק עץ הדעת. עץ החיים זה, אתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם, אבל לדעתו זה יכול לחיות באותה כפיפה. וכך גם הרמה, מעניין, כאילו בשולחן ערוך, כותב,
כותב הרמה, מותר ללמוד באקראי בשאר חוכמות, ובלבד שלא יהיו ספרי מינים, וזהו נקרא בין החכמים טיול בפרדס. תראו מה הוא כותב פה. טיול בפרדס, זה בעצם ציטוט מהרמב״ם. טיול בפרדס, אנחנו מבינים שזה בעצם רומז לעולם הסוד, כך זה בדרך כלל מקובל פרדס. לפי דברי הרמה, זה שאר חוכמות. אלא מה, יש פה מגבלה, תלמד את זה באקראי. על שלא יהיה, שלא תהיה פרופסור לפילוסופיה, שזה לא יתפוס לך את מרכז החיים, כי שקוע בזה דברי כפירה. אז זה כאילו הביטוי של החשש של רבנו תם והרשב"א ועוד, אומר הרמה, לכן הפשרה שלי, ללמוד בזה אקראי ולא בקביעות. ותראו ויכוח פה בין המהרש"ל שהיה בן דורו של הרמה, והוא אפילו היה יותר מבוגר ממנו, והם ביניהם התכתבו. אז אומר לו המהרש"ל, אחרי שהרמה כתב להוכיח עניין מסוים, מדברי אריסטו, מה עונה לו המהרש"ל? קיבלתי מכתבך במגילה אפה, לא יודע מה הכוונה, אולי יונת דואר, לא יודע, כתובה פנים ואחור, וראיתי בו דברים חידודים, ועכשיו הוא מציין את התחושה שלו, והרגשתי כאיזמל בבשר. יקפתני, כן, זה ביטוי בגמרא, יקפתני בחבילות חוכמות ורובן חיצונות, בכלים שונות והפנימית עגונה. ומה הבאת לי אתה הרמה? הבאת לי מאריסטו, מחוכמות חיצוניות, והחוכמה הפנימית, זה חוכמת התורה, היא עגונה? התורה חוגרת סק ומקוננת. ולחוכמת אריסטו הערל אליו היית פונה בכל פינות? כן, תוכחה מגולה, הרמה עצמו, פשוט הרמה מביא דברי המהרש"ל, שתקף אותו. ומה עונה לו הרמה? כן, יש לו אריכות גברים יותר גדולה, אבל מה הוא אומר? מי לנו גדול מהרמב"ם ז"ל שעשה ספר המורה שכולו אינו אלא מזה המין? כזה עשו כל החכמים שהביאו דברי החוקרים בספריהם. הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? אני למד מהרמב״ם, קבל האמת ממי שאמרה, כך כתב הרמב״ם בהקדמה למורה נבוכים, הוא כותב שם במפורש דברים שהוא למד מאריסטו. אז למה אתה דוחה אותי בקש? כך מתווכח איתו הרמה. והד למחלוקת הזאת, יש דברים חריפים ביותר של הגאון מווילנה, שהוא מבקר את הרמב״ם וכותב שהרמב״ם כתב בפירוש המשניות, בעבודת כוכבים, אבל כל הבאים, כשאין בכלל מושג של שדים, וזה הכל דמיונות, כך דעת הרמב״ם. אז על זה הוא אומר, כל הבאים אחריו חלקו, שהרי הרבה עשו לחשים, ונאמרו בגמרא, ולמה זה קרה לרמב״ם? כי הוא נמשך אחר הפילוסופיה הארורה. הנה ההשפעה של רבנו תם, הנסתרת, היא גרמה לרמב״ם להעדיף את הדעה, הכל זה אחיזת עיניים. אין שום כוח רוחני, תמה, ככה לפי הפילוסופיה, וככה הרמב״ם קיבל את דעתם. ולכן כתב שכשפים ושמות ולחשים ושדים וקמיות, הכל הוא שקר. כך מביא הגרא בשם הרמב״ם. אבל, אומר הגרא, כבר היכו אותן על קדקודו, שהרי מצינו הרבה מעשיות בגמרא, על פי שמות וכשפים, וכו' וכו', מביא את הדוגמאות, והפילוסופיה איתתו ברוב לקחה, מפרש הגמרא הכל בדרך אל עצי, ולעקור אותה מפשטן. וחס ושלום, איני מאמין בהם, ולא מהם, ולא מהמונם. אלא כל הדברים הם כפשטם, אלא שיש בהם פנימיות, ולא פנימיות של בעלי הפילוסופיה, כן, כאן הוא קץ את דברי הרמה בעצם, שזורקים אותו להשפעה, שהם חיצוניות, אלא של בעלי האמת, קרי הקבלה. אז הגרא, שהיה אמון על תורת הקבלה, מתנגד מכל וכל לחוכמה הפילוסופית, למרות שהגרא עצמו, היה לו ידיעות מאוד גדולות, גם במוזיקה, וגם במתמטיקה, וגם בספרי היגיון, אבל לא בפילוסופיה. פילוסופיה כנראה לדעתו, זה מדע שאין תוחלת ללמוד אותו. זה כל מיני ניתוחים רוחניים מופשטים, לא מוסיפים לאדם. יש בזה הרבה הרבה חוכמה אולי, אבל אין בזה שום תועלת.
מדעים אחרים הגר"א לקח, וגם המליץ על לימוד מדעים. פילוסופיה לא. אני רוצה להביא לכם, לקראת סיום, שתי דוגמאות של הוגים שהבחינו מה בין היהדות לבין הפילוסופיה. אז הרב סולובייצ'יק בספרו מן הסערה הוא כותב כך: היהדות חלקה בחריפות על המסורת הקלאסית. אני מבין אתכם באמצע העניין, בואו ננסה לראות שאנחנו מבינים. אפלטון ואריסטו זיהו את האלוהות עם ההרמוניה, עם החוק, עם הסדר, עם היסוד המסודר שבעולם. מה זה אלוהות לשיטתם? זה שיח חוכמה. ואדם יכול להיות דבק בשכל הפועל. דבק בשכל הפועל זה לא אומר השראה, כי מלמעלה למטה אין תנועה. יש משהו שהוא שלם בזכות עצמו, ואדם יכול להתחבר אל זה. לדעת אפלטון, יש כל מיני הגדרות רוחניות מופשטות לכל הדברים בעולם שהם השורש שלהם. אדם על ידי החוכמה יכול להבקיע ולהתאחד עם השכל המוחלט. ככה הוא צייר את זה. אז נתנו דגש על השלמות, על ההרמוניה והחוק, עם היסוד המסודר שבעולם. זה ניתן להבנה, כן? זה כל. אבל הם היו נבוכים לגמרי כאשר נפגשו משהו מכוער, אבסורדי, קטסטרופלי בטבע. בטבע עכשיו מדובר. לשיטתם זה לא מובן. איך הטבע שהוא כל כך חכם, יש בו איזה כאוס כזה גם לפעמים, ודברים שלא שאדם יצר. שאתה מנתח אותם מבחינה מדעית, מבחינת בעלי חיים, התנהגות של בעלי חיים, או שרשרת המזון, דברים לא מובנים, שזה נראה מכוערים או אבסורדים. אבל אומר הרב סולובייצ'יק, היהדות, נכון שהקפידה על האל אחד, כן? המוניסטית, ערכה מהפכה בתורת האלוהות בהציגה חוויה חדשה. מה החוויה? חוויית ההתגלות דווקא באמצעות האיסורים, דווקא באמצעות הקטסטרופה. היהדות גילתה את האלוהים בהתפרצויות האלימות של האנרגיה השלילית שביקום. כן, בורא רע, לא רק בורא הכל, כמו שאנחנו רואים כל יום, פסוק כותב, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. זה בישעיהו. אז השלילה, או הכאוס, או הדברים האלה, גם הם בורא עולם, גם להם יש תפקיד. חרדתו, ואז הוא מדבר על החוויות של האדם שחווה איסורים וצער, כותב, חרדתו של הבודד, צערו של האדם העומד לנוכח העין, לילו הקודר של האדם המותש והמיואש, שכל זה לפי הפילוסופיה, זה טעות, זה אדם הביא את זה על עצמו, ואסור, ואין בזה שום משמעות לרגשות האלה, הפוך. כל אלה הם אמצעים להתגלות כבירה. בקצרה, האיסורים הם, אני לא יודע אפילו במשפט הזה, המילה הזאת אומרת, עקר הם נושאים מסר בחובה. אז הנה אתם רואים ניתוח של הרב סולובייצ'יק, את ההבדל המהותי בין התפיסות הפילוסופיות של אפלטון ואריסטו שנובעות מהתפיסה הגשמית שלהם, כן, נקרא לזה כך, בשלמות עבורי. בגלל שהם חשבו שזה יהיה חיסרון בבורא, אם יהיה לו רצון, אז לכן הם חתכו את זה, זה רק חוכמה ולא רצון. ואז אנחנו מגיעים גם לטעויות האלו, לדברים שאין להם הסבר, והם סותרים כאילו את השלמות. היהדות היא היחידה שלוקחת את הכל. הכל קשור, גם הבאסה שיש לך, והמניעות שיש לך, והייסורים שיש לך, גם לזה יש תפקיד, והם חלק מההרמוניה האלוקית. נכון, בעיניך זה משהו קטסטרופלי, זה משהו לא מובן. אבל תבין שהשלמות היא שלמות לא אנושית, לא קשורה לשכל שלך, שאתה מבין. לא, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ההתגלות האלוקית כוללת הכל. זה שני עולמות. הנה לנו דוגמה לשונות בין הפילוסופיה לבין היהדות. עוד דוגמה אחת. סליחה רגע. אני עסקתי בנושא של חמלה במשפט.
אני הגעתי לאיזה מאמר של אחד מהאקדמאים חיים שפירא, האם חמלה היא מידה טובה? ואם היא מידה טובה, היא בשביל המקום במשפט. שאלה מאוד חשובה. עד כמה השופט צריך להכניס שיקולים מוסריים בפסק הדין. אז בתורה במפורש כתוב, ודע לא תהדר בריבו. שעל פניו במפורש אין להכניס. דין פרוטה כדין מאה, ולא משנה מה מצבו הכלכלי ועוד. אבל בוא נראה רגע את השאלה הראשונה, האם החמלה היא מידה טובה. אז ברור שביהדות חמלה היא מידה טובה. כן, הוא מביא את זה אחרי זה. טוב, זה מאמר ארוך מאוד. רק שנייה אחת. טוב, אני לא רואה, אני לא צריך את האישור שלו לזה שביהדות החמלה היא חלק מתכונות הבורא והלכתה בדרכיו, ההוא רחום, הפתה רחום. אבל תראו איך שהוא מנתח אצל הפילוסופים הראשונים שהם התנגדו לחמלה. דקה אחת. לא יודע למה אני לא רואה את מה שעשיתי עוד שנייה. כן, הנה, הגעתי למקרה, הוא אומר, המקרא רואה בחמלה ורחמים מידות טובות, האל מתואר במקרא לחום וחנון, ערך אפיים ואב חסד, בני אדם מצווים ללכת בדרכי האל, ולחקות את מידותיו, ולכן נדרשים אף הם לנהוג ברחמים. כך דרשו חכמים, ללכת בכל דרכה ולא עם דרכי המקום, השם לחום וחנון, והיה כל השם כמה שממלט וכולי. אז זה במקרא. מידת הרחמים תופסת מקום מרכזי בתורת המוסר של הרמב״ם. הרמב״ם החזיק באתיקה של מידות טובות, שדורשת ממנו לסגל מידות טובות. אז זה אצלנו, אבל הייתי רוצה להראות לכם פה את מה שהוא מביא בשם הפילוסופים שהתנגדו לחמלה. הם ראו בזה רגש שלילי. עוד דקה אחת אני נמצא, אם לא נעזוב את זה. הנה. האם חמלה היא מידה טובה? בחיבורו של על הרטוריקה ניתח אריסטו את אומנות הנאום הציבורי. כן? במה עוסקת הפילוסופיה? היא לוקחת כל מיני מינוחים ובוחנת אותם לעומקם. אז כן, היום זה כבר לא מעניין כל כך מי לומד פילוסופיה, אבל פעם זה כאילו היה נחשב שיח החוכמה, ואנשים השקיעו בזה זמן והתווכחו על זה. אז אריסטו לקח את אומנות הנאום הציבורי ופירט את זה פרט את זה לפרוטות. הוא אמר, מטרתו, מה מטרת הנואם? לשכנע את השופטים או את חברי המועצת העירונית. הנואם, סבא אריסטו, לא צריך להסתפק בהצעת טיעונים רציונליים, עליו להשפיע גם על רגשות של השומעים. אריסטו הניח איפה של הרגשות, יש תפקיד בשיקול הדעת השיפוטי. על בסיס זה ניגש לדון בטיבם של הרגשות השונים. כך הגדיר אריסטו את החמלה. מה זה חמלה? כאב המתעורר נוכח רעה הרסנית או מכאיבה הנופלת בחלקו של מי שאינו ראוי לה, רעה שהחומל עצמו עשוי לחשוב שהוא או מישהו קרוב לו עלול לסבול. לפי הגדרה זו, חמלה היא תחושה של כאב או צער שמתעוררת בעקבות מפגש עם סבל של הזולת. לא כל סבל מעורר חמלה, רק סבל שבא לאדם שאינו ראוי לסבל. סבל שבא אדם שראוי לסבל, כגון עונש, לא מעורר חמלה. ברם, לפי אריסטו, מקורה של החמלה אינו בתחושת אי הצדק, שזה היהדות אומרת,
יש לי משהו מוסרי בפנים, ולכן אני חומל. לא, מקורה בחשש של החומל, שהוא עצמו או מישהו מקרוביו יסבול סבל דומה. זאת אומרת, למה זה מפריע לי? זה יכול לפגוע בי או בחברים שלי. לא בגלל שזה מייצג איזה משהו טוב וצודק, לא. שימו לב, זה ככה, זה הדברים של אריסטו פה, כמו שהוא מצטט אותו. שיטת אריסטו, חמלה אינה משקפת דאגה לזולת. היא נובעת מהפחד שסבל דומה ייפול על החומל או על קרוביו. טבעה האנוכי בא לידי ביטוי בכך שאיננה כוללת רכיב של הנאה או נכונות לסייע לזולת. כן? אריסטו אינו מזכיר את החמלה כמידה טובה. בספרו על הרטוריקה, זה נכנס דרך אגב על הרטוריקה, שמו שראינו קודם, שצריך להשתמש גם ברגשות. אז הוא אומר, טוב, בוא ניתן לך רגושים, הרגשות טובות שבהן תשתמש. אז בקיצור, סוקרטס התנגד לחמלה משום שראה ברגש המאשר את ערכם של דברים חסרי ערך. אדם שחומל על זולתו מאשר בכך את ערכם של הדברים שאובדנם או הפגיעה בהם גרמו לו צער. לדידו של סוקרטס, אושרו של אדם תלוי בו בלבד. צורות שנופלות על אדם בלי שגרם להם אינן צריכות להסב לו צער או סבל, ולכן הן גם לא צריכות לעורר חמלה. טוב, בקיצור, אני לא רוצה להעמיק בזה יותר מדי, אבל תראו לאיפה הדברים הולכים, כאילו זה הנחה על גבי הנחה, והיות והוא מניח שאדם יכול להתגבר על דברים שלא תלויים בו, ובכלל הוא לראות בזה סבל, אז ממילא, אם אתה כן מצטער, זה רגש פסול. זה נקרא פלספנות, כאילו מגדלים בנויים באוויר עם כל מיני הגדרות, אבל למה הבאתי את זה? הבאתי להראות שהפילוסופיה, כמו שני מקבילים שונים, יש את המושג של מוסר, של התגלות אלוקית, ויש מושג של שכל אנושי. בשכל האנושי, הרבה פעמים אתה תפסול דברים מוסריים בטענה שזה לא נכון, שלא חייב להתנהג כך, וזה נובע מחולשות של אדם או דברים כאלה. לכן, בסוף, החשיבה הרציונלית גם הביאה לנאציזם, הביאה לגזענות, הביאה בסוף למקום הזה ש כאילו לפי השכל, למה שאני אחמול על אדם שהוא נכה, על אדם שזהו, אם הוא לא שלם, אז שישתלק מן העולם. אז אני לוקח את זה לקיצון. חוכמת יוון המוקצנת, כשהולכת רק על רציונל ולאט לאט מנטרלת את המוסר, מה שבאמת קרה בגרמניה, ההוגים שם, זה הפוך מתורת ישראל. אבל זה בוודאי הרמה לא התכוון. הרמק ששיבח את החוכמות, הוא בעיקר התכוון לחוכמות הטבע. זה הפרדס מבחינתו, וכך גם הרמב"ם אומר, שמעשה בראשית זה חוכמת הטבע. זה שלא מספרים במעשה בראשית. חוכמת הטבע היא פיזיקה, היא כל הדברים האלו, יש בהם מחוכמת הבורא. פילוסופיה יכולה להביא ברכה כשהיא מנתחת תהליכים. כמו פה למשל, אריסטו אומר לך, תשמע, אתה רוצה ללמוד איך להצליח בתורת הנאום? אל תטען רק טענים רציונליים, תן טענות גם שירגשו את האנשים או שיבילו אותם למקום שמזדהים איתך. אז הוא נותן לך כלים. בסדר, ככלים זה בסדר. אבל כשהכלים האלה, זה הגולם קם על יוצרו במובן שזה חוזר שוב למקום שאין התגלות. ואין נבואה, ואין רצון אלוקי, אז שם אתה נתקע בכפירה. וזה יכול לחלחל, כמו שהגרא מאוד ביקר את הדבר הזה. אז מה בסוף? היום לא מכיר מישהו שהולך ללמוד פילוסופיה. לא יודע, זה לא דבר מצוי, לא חושב שצריך להתמודד עם זה כל כך. אבל צריך להבין פה את הגרעין, שיש דברים שהם שייכים ללוגיקה ולהיגיון ועוד, וצריך להיזהר שהם לא עטופים בעטיפות של כפירה. וקשה לעשות את ההפרדה הזאת. האדם יכול לעשות את ההפרדה. הרמב"ם כתב שאפשר, הרמב"ם עשה את זה. אבל זה מסוכן. דעתי, מה שהיום משיק למה שעכשיו דיברנו, זה פסיכולוגיה. פסיכולוגיה היא לכאורה מדע, כן, של תגובות של אדם, או ניתוחים של,
של מה גורם למה, ויש בזה הרבה חוכמה, זה נכון, אבל זה מסוכן. למה זה מסוכן? כי הנחות היסוד של הפסיכולוגים הם של כפירה. הם שמה שיש באדם זה מה שיש. הם לא, בכלל לא מדברים על הצד הנשמתי, על הצד של התגלות, על הצד של, של צלם אלוקים שבאדם מבחינת מלמעלה למטה. לא. וכשאתה מדיר את זה, ואתה מתייחס לפסיכולוגיה רק כמדע טכני, אתה מפספס. כי נפש האדם אחת, היא אומר הרמב״ם. אי אפשר רק לפתור איזה פחדים ודיכאונות, בלי לתת מקום ליחס הקדוש ברוך הוא. זה האדם תובע את זה, מעצמו. אם אתה לא נותן לו את המזון הזה, זה עכשיו כוסות רוח, מה יש בזה? בסדר, אז הצלחת ב-50 מפגשים לפייס את האדם ולהגיד לו תשלים עם עצמך ותאמין בעצמך, החולשות שלך הם בסדר. יופי, גם נתת לו כל מיני תרופות נגד דיכאון, פסיכיאטר וזה וזה וזה, לא בנית אותו בסוף. לא נתת מענה אמיתי למקום שהמצוקות האלה מתחילות. וזה הביקורת של רבנו תם. תיזהר מזה. אתה יכול להישאב לזה, אתה חושב שזה עומד בפני עצמו, ולא היא. זה, אם זה מצטרף לפסיכולוגיה יהודית, צויין. זה כלים. כלים, אנחנו שמחים להשתמש. אבל כשאתה בא לי עם אג'נדה, אתה בא עכשיו עם איזו תפיסה בסיסית, מהו האדם? סוכן, יכול לבלבל אותך. טוב, אלה הם הדברים. אם יש למישהו איזו שאלה או הערה, אשמח לשמוע. אז כל טוב, ונזמין אתכם שוב לחג החנוכה, יום שני בערב, קבענו ב-9, פה בבית אל, אז אתם מוזמנים, נשותיכם גם מוזמנות בשמחה, מי שרוצה, יירשם אצל, מי זה היה? אני זוכר כבר. להתראות, כל טוב.